ואנחנו נרבב אותם לפי צבעי הקשת. מה קורה אנשים? אתם בערוץ חמסין, הערוץ שמביא רק מוצרים מזויים מסין, והיום יש פינה של הפבלו, ניסויים מזויים. אני יודע שכולם אוהבים את הסליימים. מי שעושה אותם בבית, מי שקונה, אני בוא נגיד אוהב לקנות את הסליים. כי להתעסק ולהכין וכל מיני דברים, אין ממש לא בשבילי. אז אנחנו עם פבלו, החלטנו לעשות דבר מגניב. לקנות חבילה של 12 סליימים, לערבב אותם בפנים ולראות איזה צבע באמת יוצא. מעניין אם אתם יודעים איזה צבע יצא. אוקיי, ולפני שאנחנו מתחילים לעשות את הניסוי הזוי הזה, תלחצו בבקשה על כפתור האדום סאבסקרייב. אם אתם עדיין לא מנויים, אם אתם מנויים, אתם יכולים להמשיך לראות את הסרטון. אם לא, תלחצו על הכפתור האדום, עכשיו תפעילו את הפעמון, ולאשר את כל התראות מהערוץ שלי. ככה, שברגע שהסרטון חדש יוצא, אתם תקבלו מה? נכון, התראה שהסרטון יצא. אוקיי, ומה אני קניתי? אני קניתי דבר כזה. אני יודע שכולם מכירים את זה, ואני ראיתי ש 12 חתיכות, פה כל מיני צבעים אחרים. בואו נפתח, נראה באמת מה יש לנו פה בפנים. זה יצא לי, אם אני לא טועה, 15 שקל? כן. אוקיי. אוקיי, בואו נוציא את כולם. שאלה, אם מישהו יודע למה צריך את הקשיות האלו, אז תרשמו למטה, כי אני אין לי מושג בשביל מה זה. אולי להרבב, אבל אם זה סליים, למה אני צריך להרבב את זה? אוקיי, אז תרשמו לבקשה למטה בתגובות, למה צריך את הקשיות האלו. אוקיי, בואו נוציא את כולם. תסתכלו, אני אפילו יהפוך אותם. ואנחנו נרבב אותם לפי צבעי הקשת. ככה שיהיה יפה. מה אתם חושבים, איזה צבע יצא בסוף? יודעים או לא יודעים? אז בואו נראה. אני הלכתי לחנות וקניתי קופסת פלסטיק גדולה שיכנס לנו את כל הסליימים בפנים. ואתם יודעים מה? אחרי שאנחנו נרבב את כולם, נשאיר אותו בפנים, ואנחנו כל פעם נקנה סליימים שונים ואנחנו נגדיל את הסליים. ובסוף אני רוצה עד לפה שיהיה הכל סליים, שסליים הכי כבד שיש ביוטיוב. נעשה אותו 10 קילו, 5 קילו, 15 קילו, כל מה שיש, נכניס הכל בפנים. אני יודע שיש מלא סליימים בכל מיני שימות, גם אנחנו נלמד את השימות, כי אני לא כל כך מכיר את השימות. זה אני יודע, סליים רגיל לכל דבר, אבל יש כל מיני פלאפי, גלקסיה, כל מיני קלקרים, שמלקרים. קוצור, אנחנו ברגע שנמצא אותם, נביא, נעשה סקר, נראה איך זה בודק. נכון, ונרוס אותם כולם, בסוף נכניס הכל בסליים אחד גדול נעשה. אני אביא משקל קטן, ונמדוד כמה קילו יצא לנו סליים היום. ממה נתחיל? נתחיל מסליים הראשון, שהוא לבן. הנה תראו. בוא נה, לבן, הוא אפילו לא לבן. הוא סליים שקוף, תסתכלו. סליים שקוף. מה אני יכול להגיד על סליים? סליים רגיל לכל דבר. אני יודע שגם אנשים מכינים כזה סליים מדביק. אבל למה להכין? הנה, 15 שקל, תראו כמה צבעים, כמה דברים. מה אני יכול להגיד? תראו, אפילו לא רואים אותו פה. עשיתי הכל. עכשיו אנחנו נשאיר אותו כמה שעות, נראה אם זה ישתלב לבד, אם לא, אז אנחנו נרבב אותם. סבבה? יאללה, נתפגש עוד מעט. אוקיי, עבר כמה שעות שאני שמתי את הבפנים, את כל הסליימים. יאללה פבלו, תציג בבקשה מה יצא לנו. מה קורה ג'ונסונים? בוא תסתכלו מה יצא לנו ברגע ששמנו כל הסליימים בצורה מסודרת. תסתכלו איזה יצא. מגניב? הסליים אחד צבעוני. תסתכלו. אוי. אפשר לקפוץ עליו. אוקיי, ועכשיו אנחנו ניקח את כל הסליימים האלו ונערבב אותם ביחד. יאללה מר חמסין, תמשיך. תודה פבלו. אוקיי, הסתכלו מה יצא לנו ממש. סליים רנבוק. מגניב יצא. תסתכלו איזה סלייפ. עכשיו אנחנו נערבב אותו. אז אם מישהו רוצה להגיד לי איזה צבע יצא לנו בסוף, יכול לרשום למטה בתגובות. מה אתם אומרים, איזה צבע יצא? וואלה, אני לא יודע. עכשיו אנחנו הולכים לעשות גוש אחד גדול, צבעוני.
או צבעוני או משהו אחר. יאללה. תראו את זה. מה אני רציתי להגיד לכם, תוך כדי שאני משחק עם הסליימים. שהלכתי לקנות את הסליים, אתם יודעים מה אני מצאתי? אתם לא תאמינו מה אני מצאתי בחנות הזה. וואלה, החנות אני לא זוכר איך קוראים לו, כי הלכתי גם לחפש סליימים וגם לחפש את הפלסטיקה. אז מה אני מצאתי? לא רציתי לעשות איזה סקירה, אבל תוך כדי שאני פה מנסה להרבב את כל הסליימים האלו, אני אראה לכם. תראו מה מצאתי. מצאתי חול קסום יבש בחום. נכון אמרתי שלא מצאתי כזה בארץ? אתם רואים איך זה נראה? חשבתי אין את זה בארץ, אבל מסתבר שכן יש. ו... הנה שתי סקיות, והוא יותר זול ממה שאני הזמנתי מאלי אקספרס. תקשיבו, זה ממש מדהים, ויש פה עוד מלא מלא דברים נוספים חוץ מזה. אתם יודעים מה? בואו נשים לכם הצבעה, אם אתם רוצים שאני אעשה על זה סקירה. אפילו אתם רואים, זה רשום עקום. אז פה למעלה, אני אשים לכם הצבעה, אם אתם רוצים שאני אעשה על זה סקירה או לא אעשה על זה סקירה. אז פשוט תסמנו כן ולא. סבבה? טוב, מה אני יכול להגיד? יצא לנו סליים צבעוני, אולי אני משחק עם זה עוד יותר? אז הוא יצא יותר אדום או כחול. ובואו נעשה משהו בסוף, דבר אחרון. אנחנו התחלנו לעשות סליים הכי גדול ביוטיוב. שוב, לצורך התחלה, אנחנו נשקול כמה הסליים שלנו כרגע שוקל. ותוך כדי שאנחנו נדע כל מיני סליימים אחרים, אנחנו נוסיף את זה פה בפנים, ונראה כמה באמת הסליים שלנו שוקל. אוקיי, אז אני עכשיו הולך להביא משקל. הנה, תסתכלו, הבאתי משקל חדש. הנה, בדיוק. אפס, כמו שאתם רואים, אפס, נכון? הנה, אפס גרם. ושמים את זה. הוא יכול עד 5 קילו. בואו נראה כמה זה. יש לנו 415 גרם הגוש הזה. כבר כמעט חצי קילו יש לנו. וזה רק התחלה. אוקיי. ובאיזה צבע יצא לנו? יצא לנו צבע בורדו. משהו כזה בורדו או צבעוני. אולי זה גם לאט לאט יהיה צבע אחרת, אבל כרגע זה בורדו. כזה צבעוני. פבלו! פבלו בבסוט. לא, לא יכול לסניף את זה כי זה לא ג'ליקס. פבלו מסניף רק ג'ליקסה. אוקיי חברים, אז זה מה שיצא לנו היום. נשים אותו בקונטיינר הגדול הזה שקניתי במיוחד לסליים, ונמשיך להגדיל אותו. ואם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תעשו סאבסקרייב לערוץ, תפעילו פעמון כדי לקבל התראות על הסרטונים החדשים שיוצאים בערוץ, ותצטרפו לקבוצה שלי בפייסבוק חמסין, תעקבו אחריי באינסטגרם, שתפו את הסרטון לכל החברים שאוהבים את הסליימים ועושים כל מיני דברים מוזרים עם הסליים, ואנחנו נתראה בעוד ניסויים הזויים בערוץ חמסין. ביי ביי.